אחר צהריים טובים, שמי יובל שני מהמכון הישראלי לדמוקרטיה ותודה שאתם מצטרפים אלינו למושב השני והאחרון ביום הראשון של הכנס השנתי של המרכז למדיניות לביטחון לאומי ודמוקרטיה והמושב שלנו יעסוק גם הוא בנושא הממשק בין מערכות ביטחון למערכות אזרחיות תחת הכותרת של ביטחוניזציה של משברים אזרחיים כאשר הכותרת שלנו, של המושב שלנו, זה המעבר מתיאוריה לפרקטיקה, ואנחנו מנסים לראות איך בפועל פועל הממשק בין מערכת ביטחונית לבין רמות שונות של ממשל, גם ממשל מרכזי וגם ממשל מקומי. ונמצאים איתנו שלושה דוברים, כרמית פדן מהמכון למחקרי ביטחון לאומי, שאיתה אנחנו נתחיל, ראש עיריית אלעד ישראל פרוש, והממונה על פרויקט קורונה, הממונה על מטה קורונה בחברה הערבית, איימן סייף. אני רוצה להתחיל איתך, כרמית, ולשמוע ממך מהי העמדה שלך לגבי מה צריך להיות תפקיד הצבא במשברים אזרחיים מסוג הזה, איך הצבא ופיקוד העורף נערך למשברים כאלה, ואיפה את רואה את הפער בין התיאוריה, אם יש כזה, בין התיאוריה לפרקטיקה, גם בגל הראשון וגם בגל השני, איך זה בעצם עבד בראייה שלך? אז שלום, אני רוצה ראשית כשאני מדברת על צה"ל ככה למסגר את זה בצורה יותר מדויקת, אני בחנתי את הפעילות של פיקוד העורף במשבר הקורונה, בעיקר בגל הראשון, אבל המשכתי לעקוב אחריו גם בגל השני, ואני חושבת שיש צורך להבדיל בין שני הגלים הללו בכל הקשור למורבות של פיקוד העורף, שוב כחלק מהפעילות של צה"ל בכללו. אז ככה, בגל הראשון אנחנו רואים שמבחינת מעגל הפעילות בשטח, בלטה בצורה חזקה מאוד הפתיחה של המלוניות הבידוד והניהול של מלוניות הבידוד. המלונית הבידוד הראשונה נפתחה כבר ב-17 במרץ, בסך הכל נפתחו 24 מלוניות שפעלו ברחבי הארץ, כש-10 מלוניות בידוד ו-14 מלוניות החלמה, שחלקן גם מיועדות באופן ספציפי לאוכלוסייה החרדית. ומבחינת מה שנקרא מעגל המטה, פקע"ר הפעיל במגפת הקורונה את מערכת אגמים, שזאת הייתה מערכת חדשה לאיסוף ומיצוי מידע רלוונטי מהציבור, ומערכת נוספת שהייתה זה המערכת מרסל, שזה מרכז הסיוע לאזרח. דרך המרכז הזה של מרסל בעצם הייתה מטרה לייצר שיתוף פעולה רוחבי בין משרדי הממשלה מצד אחד, הרשויות המקומיות וארגוני הסיוע של החברה האזרחית שפועלים שוב בשדה האזרחי הישראלי. כמו כן ראינו גם פעילות של פיקוד העורף בכל הקשור לסיוע לרשויות מקומיות, בעיקר לאלה החלשות באמצעות יחידות הקישור לרשות, גם בחלוקת מזון, במעבדות, בשינוע וביצוע של בדיקות ועוד כהנה וכהנה. באופן עקרוני חשוב לציין שהנוכחות הציבורית של פיקוד העורף, שהייעוד שלו הוא כמובן סיוע אזרחי בחירום, נתפסה באופן חיובי על ידי החלקים, הייתי אומרת, רבים באוכלוסייה. החלקים רבים בעצם הייתה להם תחושה שיש על מי לסמוך, והתחושה הזאת הגיעה, העניקה גם ביטחון לאזרחים, וגם בסופו של דבר העניקה להם חוסן. בגל השני, הפעילות של צה"ל הייתה יותר מורחבת, כן הייתה מגמה להעמיק את המעורבות של צה"ל בתחומים נוספים, ראינו שהוקמה מפקדת אלון לקטיעת שרשראות ההדבקה, הוקם גם בית חולים שדה, גם יחידת אלה, זאת אומרת צריך לראות שבגל הראשון המעורבות של צה"ל הייתה כן זהירה באופי שלה, בעיקר כדי למנוע מצבי חיכוך בין חיילים לבין אוכלוסייה אזרחית, ואילו בגל השני הייתה כן מגמה להעמיק את הכניסה של צה"ל
ללב המערכת האזרחית. אז שוב, אז מהבחינה הזאת כן יש הבדל בין שני הגלים. אני חושבת שבהרבה מאוד מובנים הייתה איזושהי ציפייה, גם בקרב פוליטיקאים, גם בקרב אנשי מקצוע, וגם אפילו בקרב אזרחים, שצהל ייקח את המושכות לידיו וינהל את המערכה על הקורונה כאיזשהו, הייתי אומרת, מושיע לאומי, ובאמצעות זו הפעולה שלו גם יחצוץ בין מלחמות האגו של משרדי הממשלה השונים, בין מלחמות הפוליטיקאים, וגם יחפר במידה רבה מאוד על החולשה של המערכות האזרחיות. אוקיי, okay, אז מעניין לשמוע מהפרספקטיבה שלך, ישראל פרוש, ראש העירייה, איך אתה רואה את התפקיד של מערכת ביטחונית, כל הסיטואציה הזאת שבכלל יש פה ממשק במשבר שהוא במהותו אזרחי, בין מערכת ביטחונית למערכת אזרחית, זו סיטואציה מוזרה, סיטואציה אנומלית, ומה שנדמה שמה שהיה מיוחד במשבר קורונה זה ש... עיקר החיכוך או עיקר האינטראקציה בין מערכת הביטחונית לבין מערכות מקומיות קרו דווקא באותם חלקים של החברה הישראלית שהיחס שלהם למערכת הביטחונית היא יותר באופן היסטורי יותר מורכב או יותר טעון כמו החברה החרדית והחברה הערבית והשאלה היא איך אתה חווית בעצם את שיתוף הפעולה גם בגל הראשון וגם בגל השני עם המערכת הביטחונית ואם אתה חושב שזה מודל שהוא מודל שעבד טוב וצריך לעבוד ככה גם בהמשך. צהריים טובים לכולם. אני אומר את האמת, אני מבין את מה שאתם מצפים לשמוע ממני ולפעמים אני יכול לומר דברים שלא יפרשו אותי בצורה אחרת, אבל דווקא בעיתות כאלו צריכים לומר את האמת, ולא משנה אם זה ימצא חן בעיני מישהו או לא. פיקוד העורף זה אחד הגופים הטובים ביותר שיש למדינת ישראל. זה לא גוף שנכנס אלינו בתקופת הקורונה. זה גוף שאנחנו עובדים איתו הרבה מאוד שנים. זה גוף שעושים איתו 3 או 4 פעמים בשנה אימונים. זה גוף שאנחנו בודקים איתו דברים, והם גם בוחנים אותנו אחד לשנה, ואנחנו גם מקבלים ציונים. לצידו של פיקוד העורף, יש גם את המשטרה, שקוראים לזה משטרה המקומית. למה אני אומר את הדבר הזה? כי גם במשטרה קרה תהליך בשנים האחרונות. הייתה פה משטרת ישראל, אולי בגלל חוסר תקציב או אי קשר בין ערים למשטרה, הם החליטו להקים את המוצר הזה שקוראים לו שיטור עירוני. אני הופך את השיטור העירוני לשווה ערך לפיקוד העורף. ולמה? כי בפיקוד העורף, הם יודעים לגוע בנו בצורה ישירה ולהכין אותנו לזמן אמת. כך גם השיטור העירוני עובד איתנו בחיי היום-יום. סליחה שאני אומר את זה, כשאני יושב עם הנוער המתמודד בעיר, והם קובלים על המשטרה, אני אומר להם, תבדילו, יש שני סוגי שוטרים. יש שוטרים שאוהבים אתכם, מלטפים אתכם והולכים איתכם, ויש את המנהיקים, ככה אני קורא לזה, זה השוטרים שנותנים דוחות. אני לכם אומר את מה שאני אומר במשטרה. יש את משטרת ישראל הטובה, שהיא שומרת על החוק, עובדת לנו יחד, דואגת להכל, ויש את האלו שהם בשעה 4 בבוקר דופקים בבתים, שאני קורא להם מנהיקים. סליחה, אני הולך עם זה קנימה, עוד דקה אתם תבינו למה אני אומר. יש משטרה נורמטיבית, שהיא עובדת לך יום-יום, היא קוברת איתך את המתים, חלילה עם מתאבדים או בתאונות דרכים וביום-יום, היא מטפלת בבעיות שכנים, היא מטפלת בבעיות תנועה, שזה דברים שמצילים חיים. לידה יש את פיקוד העורף. עכשיו, למה אני אומר לכם, איפה המשבר שקרה לנו? נוח לאנשים בחברה הישראלית לומר שדווקא החברה החרדית מנותקת מהצבא. היא לא מנותקת מהצבא. אולי חלק מהצבא, חלקים בצבא מנותקים מהמגזר החרדי. יש לי הרבה מאוד תושבים שהם ב-8200, או בחיל האוויר, או אפילו אנחנו עובדים הרבה מאוד עם הגב, או ביחידות של נצח יהודה וכאלו. נכון שזה היום יותר מוחבא, כי היו פוליטיקאים שניסו לטרפד את החיבור הזה בין המגזר החרדי למתגייסים לצבא. אבל נשאיר את זה בצד. יש גוף שקוראים לו פיקוד העורף שהוא מציל חיים. הוא אפילו עושה קורסים לתושבים שלנו. ביום הראשון שיצא המוצר הזה קורונה, שזה עדיין היה בסין, היקלר שלנו, קוראים לו יואל, נחת אצלי בעירייה, ואמר, יש סיפור שקוראים לזה קורונה. אמרתי לו, ואז מה יואל? הוא אמר, בוא נעשה פגישת הקדמה.
תוך שעתיים היה פגישה עם כל הגורמי מקצוע פה בעיר. לא רק זה, הוא גם הביא את האיש מעליו שקוראים לו רפי, מפקד הנפה. ויום למחרת הגיע כבר איתי, מפקד המחוז. סיפרו לנו אז שיש איזה נגיף שאסור לתאסף למעלה מ-500 איש, שזה פוגע באילו בני 65 ומעלה. שימו לב, בעיר אלעד, 50,000 תושבים, תספרו כמה אנשים בני 65 ומעלה חלו, שיש למעלה מ-1,000 תושבים כאלו. ידענו מהדקה הראשונה לשמור עליהם, כי כך פיקוד העורף אמר לנו. אבל, יש פה אבל גדול, הגוף הפוליטי בשלטון המרכזי, יחד עם חלקים בצבא, סביר להניח, לא נתן לפיקוד העורף לתפוס שליטה על הסיפור. זאת אומרת, פיקוד העורף, עם המשטרה המקומית, עם השלטון המקומי, דהיינו ראש העיר ועובדיו, היו ערוכים ובניסיון לשתלט על האירוע הזה שקוראים לזה קורונה, שאף אחד לא ידע עדיין מה זה האירוע הזה. עד היום אף אחד מאיתנו לא יודע להגיד ב-100% מה זה הקורונה. והמדינה, אני אומר פה משפט מאוד חמור, המדינה בסבב הראשון לא נתנה לפיקוד העורף לנהל את הדבר הזה. כשהמדינה לא ידע עדיין מה צריך לעשות, אני חושב שזה גרם לתקר האמיתי בין המגזר הפרטי, בין התושבים, לבין גופי הממשלה. כי כשעומדים לידינו ירוקים וכחולים, ונותנים לנו לנהל יחד איתם את האירוע, והם לכאורה אומרים שאנחנו מנהלים את זה בצורה טובה, וכל החלטה שקיבלנו השלישייה הזאת נפסלה מיידית על ידי משרד הבריאות, על ידי מישהו במשרד ראש הממשלה, או על ידי משרד הביטחון לפעמים, זה גרם לכך של חוסר אמון של השלטון המקומי מול השלטון המרכזי, ובעקבותיו זה הביא לחוסר אמון בין הציבור לשלטון המקומי. אני חושב שבמילים בודדות אמרתי מה שיכולתי לומר. תודה. איימן, מנקודת הראות שלך, איך אתה בעצם תופס את הממשק בין הממשלה, צבא, לבין שלטון מקומי, כשאתה גם בעצם מייצג בעניין הזה את הממשלה, אתה היית חלק, אתה חלק ממתי קורונה, מתי הלאומי, מגן ישראל, אבל גם אתה התמקדת בתפקוד של החברה, זאת אומרת, בפעולה מול החברה הערבית, ויצא לך לראות את הממשק בין גורמים ביטחוניים לבין השלטון המקומי בחברה הערבית, והשאלה היא בעצם איך אתה מעריך את הממשק הזה, מה עבד טוב, מה לא עבד טוב, מה היו הדברים שהפתיעו אותך לטובה, איפה אתה חושב שיש, שהיו בעיות שצריך להיות מודעים אליהם לטפל בהם? אז לגבי בעצם הממשק בין הממשלה, בין פיקוד העורף לבין החברה הערבית, אז בוודאי הנושא הוא הרבה יותר מורכב מאשר באמת כל אוכלוסייה אחרת. אנחנו בעצם במשבר הקורונה ראינו שבאמת הממשלה העבירה כמה שיותר מנדט לגורמי הביטחון, לצבא, לפיקוד העורף לנהל את האירוע הזה, וזה בעצם החלטה של הממשלה, והחברה הערבית בעצם הייתה צריכה איכשהו להתמודד עם ההחלטה הזאת. זה לא דבר טריוויאלי, זה לא מובן מאליו. היה צורך בעצם לעשות את החיבורים האלה בעיקר בין פיקוד העורף לבין הרשויות המקומיות. אנחנו יודעים שהרשויות המקומיות הערביות הן רשויות באמת חלשות שצריכות בעצם עזרה וצריכות בעצם סיוע בכל מה שקשור לניהול משבר הקורונה ברמה המקומית, והגוף שבאמת היה צריך לתמוך בפעילות של הרשויות המקומיות האלה הוא בעיקר פיקוד העורף. ואני חייב לציין שאנחנו ראינו שיש באמת גם שיתוף פעולה בין פיקוד העורף לבין הרשויות המקומיות. התחומים שפיקוד העורף היה אמון עליהם זה בעיקר הנושא של הבדיקות, הנושא של החקירות, הנושא של סיוע לרשויות המקומיות, תוכניות בני חיל ותוכניות בעצם אחרות. ואנחנו כמתה לניהול הקורונה בחברה הערבית במגן ישראל, התפקיד שלי לפחות היה איך אני מחבר, איך אני בעצם מקשר בין הגורמים האלה לבין הרשויות המקומיות. ואני חושב שהתפקוד, הייתי אומר, של פיקוד העורף ברשויות המקומיות, הייתי מגדיר אותו כתפקוד טוב. הם נתנו באמת מענה לחלק גדול מהרשויות המקומיות. נגיד בנושא של הבדיקות, לדוגמה למשל,
אז השיתוף פעולה הוא כזה שאנחנו מעלים את הצרכים של הרשויות המקומיות, מפקדת אלון אמורה לספק בעצם את המענה, ובתוכנית העבודה השבועית אנחנו רואים פריסה רחבה של מד"א בתוך היישובים הערביים ועושים באמת הרבה יותר בדיקות. כנ"ל בנושא של החקירות, היה חשוב שבנושא הזה של החקירות יהיו חוקרים גם בתוך החברה הערבית, ולכן גם דאגנו שיכנסו חוקרים מתוך החברה הערבית למערך החקירות שהקים מפקדת אלון, ובאמת היום יש לנו גם חוקרים דוברי בעצם השפה הערבית, וראינו שזה באמת גם כן עובד. יש לנו בכל רשות ורשות, בתוך הרשויות הערביות, חמ"ל מקומי, הוא חזר בעצם מצב מקומי, שמי שיושב שם זה גם היקל"ר של פיקוד העורף, והנתונים הם בעיקר גם כן של פיקוד העורף, יש מערכת נתונים מאוד מאוד משוכללת של פיקוד העורף, שנותנת תמונת מצב מאוד מאוד אמיתית ונכונה לכל יישוב ויישוב, ראשי הרשויות משתמשים בזה, הם מפעילים את חדר המצב הזה, מכנסים אותו, יושבים שם נציגים גם של הרשות המקומית, גם של פיקוד העורף ושל בעצם אחרים, מנתחים את תמונת המצב של היישוב, ואז באמת מנהלים את האירוע בצורה כזאת. לכן הייתי אומר שהשיתוף פעולה הזה בין הממשלה דרך פיקוד העורף, דרך הרשויות המקומיות, הוא שיתוף פעולה קריטי לניהול המשבר, ואני חושב שהוא בסך הכל עובד בצורה טובה. זה לא מובן מאליו שרואים פיקוד העורף, חיילים בתוך רשויות מקומיות ערביות. אני חושב שזה משהו שמשבר הקורונה הציף והעלה, ואני חושב שבאמת הרוב מוחלט של רשויות המקומיות הערביות היה שיתוף פעולה עם פיקוד העורף, כי הם עוסקים באמת בסוגיות אזרחיות, סוגיות של ניהול משבר הקורונה, זה להביא באמת סלי מזון למשפחות נזקקות, זה לסייע לרשות המקומית בעצם בניהול המשבר, ולכן הדבר הזה לדעתי עבד בצורה די טובה בחלק גדול מהמקומות. דרך אגב, כנ"ל דיברו גם קודם כאן על המשטרה. גם המשטרה יש לה כאן תפקיד מאוד מאוד מכריע בניהול המשבר הזה, ואנחנו רואים את זה עכשיו גם בתקופה של הסגרים. יש לנו הרי עכשיו כמה סגרים שאנחנו עושים על חלק מהיישובים באמת הערבים, ואני אומר שפה שיתוף הפעולה הזה של פיקוד העורף, של המשטרה, הרשות המקומית, יחד עם משרדי הממשלה השונים, הוא המפתח להצלחה. ואתה צריך פה באמת לרתום בעיקר את הרשויות המקומיות הערביות, ואני חושב שהיום יש שיח בין פיקוד העורף לבין הרשויות המקומיות. עדיין אני חושב שגם צריך פה, אתה יודע, כאילו לזהר ולא למתוח את החבל בעצם יותר מדי. זה נכון שפיקוד העורף צריך לבוא ולעזור לרשות המקומית, אבל מי שצריך לעשות את העבודה בעצם היומיומית זה הרשות המקומית מול האזרחים, התושבים שלה ברמה בעצם המקומית. אני לא חושב, ודרך אגב זאת גם הזדמנות להפעיל גם ארגוני חברה אזרחית. אנחנו ראינו את זה מאוד חזק בחברה הערבית בגל הראשון, פחות בגל השני, אבל יש גם הרבה ארגוני חברה אזרחית שעבדו גם בשיתוף פעולה עם הרשויות המקומיות, ואסור להחליף את הרשות המקומית, זה מה שאני רוצה לכאן. צריך לתמוך ולעזור ולסייע בכלים, בתקציבים לרשות המקומית, אבל לא להחליף את הרשות המקומית בהגעה בעצם לאזרח בסופו של, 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 של דבר. אז לסיכום אני אגיד שמבחינתי הניסיון שלי לפחות, גם בגל הראשון וגם בגל השני, שהשיתוף פעולה הזה היה יחסית מוצלח, הצלחנו באמת לעזור בדרכים האלה לרשויות המקומיות לנהל את המשבר בצורה טובה, והתוצאות ראינו אותן גם כן בחלק גדול מהיישובים. הצלחנו להעביר למשל רשויות מאדום לירוק. נכון שעכשיו אנחנו בשבועיים שלושה האחרונים רואים לצערי הרב עלייה שוב בתחלואה, אבל אנחנו יחד עם פיקוד העורף, יחד עם המשטרה וגורמים אחרים מתמקדים ומסייעים בעצם לרשויות המקומיות ונותנים להם את כל הכלים לבצע את העבודה בצורה טובה יותר. עכשיו, איימן, אתה שותף לדעה של ישראל פרו שהיה הבדל משמעותי בהיקף המעורבות של פיקוד העורף או המערכות הביטחוניות בין הגל הראשון לגל השני, ושזה עבד יותר טוב בגל השני מאשר בגל הראשון?
אני הייתי בגל הראשון והייתי גם בגל השני, לפחות מה שקשור לפעילות של פיקוד העורף, גם בגל הראשון היה שם שיתוף פעולה לדעתי מצוין וטוב. אני מזכיר לכם את האירוע נגיד שהיינו בדיר אל אסד ובענה, היה שם באמת, הטלנו שם סגרים על שני היישובים האלה, מי שעבד איתנו צמוד זה פיקוד העורף, נכנסנו לתוך היישוב הזה, אפילו ומעבר לתקציבים ולמשאבים שנתנו דרך פיקוד העורף לרשות המקומיות, אפילו הייתה שם פעילות בתוך השכונות, בתוך דיר אל אסד ובענה. אז אני זוכר גם את הגל הראשון כתקופה שהשיתוף פעולה באמת היה טוב וסביר בין פיקוד העורף לבינינו, וגם עכשיו באמת הוא ממשיך להיות באמת באותה צורה. אני באמת לא רואה הבדלים משמעותיים בין הגל הראשון לגל השני. בגל הראשון, דרך אגב, הייתה לנו הצלחה גדולה, נגיד, בנושא של מלוניות, זאת אומרת, יחד עם פיקוד העורף, לשכנע את האנשים, נגיד, לצאת למלוניות שנעלו על ידי פיקוד העורף. בגל השני, למשל, לא הצלחנו, אבל בכל מה שקשור, נגיד, לבדיקות, ובכל מה שקשור לחקירות, לסיוע לרשויות המקומיות, בתוכנית של בני חיל, דווקא עכשיו, בגל השני, אנחנו באמת מקבלים מענה די טוב מפיקוד העורף בהקשר הזה. יש לי שאלה אחרונה בשבילך, כי אני יודע שאתה צריך לצאת לעיסוקיך במגן ישראל. ישראל פרוש הזכיר את זה שבעצם כבר היה להם, הם כבר הכירו את פיקוד העורף, והיה להם קשר ארוך שנים עם פיקוד העורף, והשאלה אם אתה רואה את המשבר הזה כאיזושהי דרך שמכאן ואיזושהי נקודת ציון או איזושהי נקודת מפנה, ביחס של השלטון המקומי בחברה הערבית למוסדות של פיקוד העורף, כדי בעצם למסד מערכת יחסים מתמשכת, כדי לתת מענה לשעת חירום, ואולי באופן יותר רחב לצרכים שהם מעבר להישג ידו של השלטון המקומי. אני, לגבי החברה הערבית, לפחות למיטב הבנתי וידיעתי, אני חושב שהיה פה, אתה יודע, כאילו, לאורך שנים שיתוף פעולה בין פיקוד העורף לבין הרשויות המקומיות. יש בטח משבר כזה או משבר אחר, יכול להיות שפה היה תפקיד לפיקוד העורף, אולי בתקופה של, אתה יודע, כאילו, מלחמות, בתקופות של מצבים, של משברים, אבל אני לא זכור לי, אתה יודע, כאילו, שיתוף פעולה כזה רציף בין פיקוד העורף ובין הרשויות המקומיות. אני עבדתי עם הרשויות המקומיות הערביות בעשור האחרון במסגרת תפקידי כמנהל הרשות לפיתוח כלכלי, אז יש אולי במצבים של חירום וכולי היה שם תפקיד, אבל לא ראיתי שפיקוד העורף באמת נמצא ברשויות שלנו, ולכן המשבר הזה בעצם של הקורונה, לדעתי זאת הייתה הזדמנות של פיקוד העורף כאילו לעבוד עם הרשויות המקומיות. ואני אומר עוד פעם, כאילו צריך כאן לעשות את זה, ואני חושב שהם גם עושים את זה כאילו בזהירות הנדרשת. זאת אומרת, יש הגדרה מאוד מתוחמת כאילו של תפקיד פיקוד העורף בסיוע לרשויות המקומיות. אני לא בעד להחליף את הרשויות המקומיות, ואני לא בעד להיכנס, אתה יודע, כאילו לנעליים של הרשויות המקומיות. אנחנו צריכים לזכור, ופה חייבים להשקיע ברשויות המקומיות, לחזק את התשתיות המקומיות ברשויות המקומיות, צוותים המקצועיים של הרשויות המקומיות, כי זה באמת הדבר הנכון. ואחר כך, חס וחלילה, יש משבר כזה או אחר, אז עם האמצעים והכלים שיש לפיקוד העורף, אתה מעביר אותם לרשות המקומית, והיא יודעת לנהל את זה בעצם ברמה המקומית. זאת לדעתי גם הדרך הנכונה. אני לא חושב שאנחנו צריכים להגיע למצב שצבא וחיילים וכולי, אתה יודע, כאילו ייכנסו לתוך היישובים ויעשו באמת את העבודה של הרשות המקומית. לא צריך להגיע, לא צריך להיות שם. מי שצריך לעשות את העבודה הזאת זה בעצם הרשות המקומית, עם המתנדבים שלה, עם ארגוני חברה האזרחית שלה, עם המנגנון בעצם המקומי שלה, אבל על מנת שהיא תוכל לעשות את זה, צריך גם להשקיע בזה ולחזק את זה לאורך תקופה. יופי, תודה רבה לך, איימן. אני רוצה לחזור אלייך, כרמית. אני אתנצל ליובל. 100%, תודה רבה. אני רוצה לשאול אותך, כרמית, לאור הדברים ששמעת, מה צריכה להיות התפיסה שלנו, של התפקיד של פיקוד העורף, באופן צופה פני עתיד? כי באמת המצב שמתואר הוא מצב שבגלל שיש משבר שהוא משבר מאוד דרמטי מצד אחד, ורשויות שהן רשויות שיש להן כל מיני אתגרים, אז בעצם נוצר מצב ששוב אנחנו שומעים שיש לו ניואנסים, אבל שבעצם הצבא נכנס ונטל על עצמו תפקידים שהם ברגיל תפקידים אזרחיים, תפקידים של בעצם טיפול בחולים, של בדיקות רפואיות, של פתיחת מלוניות,
של חבירה למועצה מקומית במרכז פיקוד ושליטה ובעצם ניהול אירוע, והשאלה אם זה בעצם, אם זה המודל הנכון, זאת אומרת, זה המצב שצריך להיות, וזה המצב שצפו שיהיה של מעורבות פיקוד עורף בשעת חירום, או שאנחנו מאלתרים, כמו בהרבה תחומי חיים אחרים בישראל, יש פה איזושהי מציאות שיש פה גוף שהוא חזק בדבר אחד, גוף אחר שהוא חלש בדבר שני, והשילוב ביניהם איכשהו משלים זה. אוקיי, אני אחלק את התשובה שלי לכמה חלקים. אני אתחיל קודם ואומר שבכלל, כשאנחנו מסתכלים על משבר הקורונה, אז אנחנו רואים שקודם כל המשבר משקף באופן בולט את החולשה של המערכות האזרחיות בישראל, והחולשה הזאת היא שבעצם מאיצה את הפנייה לצה"ל מצד אחד. מצד שני, ראינו כל העת, גם בעיקר בגל הראשון, אבל עוד אחריו, פוליטיקאים שמנסים לדחוף את צה"ל לניהול האירוע כולו, ולא רק חלקים ממנו. זה התחיל כמובן עם שר הביטחון בנט בגל הראשון, ואחר כך גם שר הביטחון גנץ, אבל גם פוליטיקאים בכירים אחרים נוספים מהקואליציה. כמובן שהפנייה לצה"ל על מנת שינהל את המשבר התאפיינה באיזשהו רצון כן לגרוף הון פוליטי מהניהול של צה"ל, ומהעובדה שהוא כמובן שייך למשרד הביטחון, שחיזק בתורו גם את הפוליטיזציה של המגפה. ודבר נוסף הוא שהפנייה לצה"ל היא קודם כל נובעת מהאמון שצה"ל זוכה לו בקרב הציבור, ומההתקבלות, הייתי אומרת, הרחבה שצה"ל זכה לה בקהלים, מה שנקרא לא טבעיים, כמו החברה החרדית והחברה הערבית, כפי ששמענו מאיימן, ובעיקר בגל הראשון. אבל הצבא, ובאופן ספציפי פיקוד העורף, אין ספק שהוא נכס עבור מדינת ישראל בזמן התמודדות עם מצבי חירום, וגם ככה המדינה צריכה להתייחס אליו. אבל צה"ל, אני חושבת, צריך להישאר כל הזמן גורם שמסייע למערכות האזרחיות הקיימות, תמיד על פי החלטת הדרג המדיני ובניהול ופיקוח, סליחה, מקיף והדוק של הכנסת, ולא לקבל את האחריות לניהול האירוע או חלקים ממנו. זאת אומרת, צה"ל תמיד צריך להיות מי שמוסיף על המערכות האזרחיות, ואף פעם לא להחליף אותם. קודם כל, מטעמים של הכרח של מדינה שהחלה דרג ניהולי, אזרחי, מקצועי ומיומן, אבל גם מטעמים של הציווי הדמוקרטי. אני רוצה להזכיר שני אירועים, האחד שהתרחש בסוף ספטמבר, שבו חיילים שתדברו ניידות של המשטרה בסגר, מצאו את עצמם מעורבים באימותים בין שוטרים לבין מפגינים נגד ראש הממשלה, ובמקרה נוסף, רק מהשבוע שעבר, נחשף שקצינים וחיילים מאגף המודיעין בצה"ל עסקו בסריקת הודעות ברשת כדי לסייע למשטרה לסכל מראש התקהלויות המוניות ולאתר בהם חולים מפירי בידוד. זאת אומרת, יש לנו כאן שני אירועים, ויש עוד אחרים, שמדגימים את הסכנה שתמונה לדמוקרטיה במצבים שבהם בעצם הפעולות של הצבא חורגות מגבולות המשימה שניתנות לצה"ל, או במצבים שבהם מתקיים חיכוך בין חיילים לאזרחים, שעשוי בקונסטלציות מסוימות לכלול גם הפעלה של כוח. זאת אומרת, מה שאנחנו רואים כאן, שגם מבחינת הציווי הדמוקרטי וגם מבחינת מידת המעורבות של הצבא בניהול המגפה, הדיון בכלל של מעורבות הצבא בניהול משבר הקורונה הוא למעשה דיון מחודש, שהייתי אומרת, בסוגיית הגבולות שבין המרחב האזרחי והמרחב הצבאי, או בין הצבא והחברה. בכל אופן, אני חושבת שאחת המסקנות המאוד חזקות שאנחנו צריכים וצריכות ללמוד מהמשבר הזה, כפי שגם אמר איימן, שבכלל הייתי אומרת להתבונן בצורה מחודשת על התפקוד של מערכות אזרחיות ועל היחסים בין מערכות אזרחיות לבין הצבא, ובכל מקרה בעיניי אסור שהשימוש בצבא יוביל להזנחה של המערכות האזרחיות, אלא דווקא הפוך.
יופי, אני רוצה לחזור אליך לסיום, ישראל פרוש, ובעצם לשמוע איך, מה אתה חושב על הטענה שגם עלתה פה מהדברים שנאמרו, שבעצם הצבא נכנס לאיזה וקום. מצד אחד יש רגולטור משרד הבריאות שיש לו מעט מאוד יכולות ביצועיות, מצד שני ברמת השטח למועצות המקומיות יש גם הרבה מאוד קשיים וגם מעט מאוד ניסיון בהפעלת מערכות חירום, ולתוך הוואקום הזה בעצם הצבא נכנס. אז א', אם אתה מסכים שזה באמת מה שקרה, וב', אם אתה חושב שאם מתקדמים קדימה, זה מה שגם צריך להיות בעתיד, או שצריך לעבוד על אותן תשתיות אזרחיות, גם ברמה הארצית וגם ברמה המקומית. אני ארחיב את מה שאמרתי בתחילת דבריי. ראשית כל, אמרת משהו לאיימן, שצריך זאת אומרת, אף פעם לא היה אי הבנה בין הרשות לבין פיקוד העורף. עבדנו מהשנייה הראשונה בצורה טובה. דבר שני, לא קרה פה דבר חדש. פיקוד העורף נמצאים שנים רבות, ואף מתחזקים את הדבר ומתאמנים כל הזמן יחד עם רשויות לקראת כאלו דברים. כך שפיקוד העורף ממשיכה לעשות את הדבר הנכון. עכשיו תשמעו טוב לתוך דבריי. בגל הראשון, היה מפקד נפה ויש מפקד מחוז. הזיזו אותם הצידה. הביאו סגני אלופים או תתי אלופים לכל עיר ועיר. זה כבר הביא את האי אמון של הצבא על פיקוד העורף. לא ספרו את פיקוד העורף, סליחה שאני אומר את זה. למה עשו את זה? יכול להיות בגלל קרדיט פוליטי, יכול להיות שמישהו פיחד שיקרה משהו למעלה ומישהו יקצור משהו. היו לנו אנשי פיקוד העורף שהם אנשים הטובים ביותר, שעובדים איתם הרבה מאוד שנים, לא רק גם במלחמות, גם בהרבה מאוד, חטיפת הנערים שהיה בלעד, עבדנו עם פיקוד העורף. מישהו לא נתן להם להיות בגזרה, הביאו סגני אלופים או תתי אלופים לשעבר, והפוליטיקה שיחקה איתם, הבריאות וכולי. טוב היה אם משרד הבריאות היה משתף פעולה עם פיקוד העורף, וזה היה פותר את כל הדבר. בעצם קמו פה כמה וכמה גופים. לכן אני חוזר ואני אומר, המשטרה המקומית אין טוב ממנה. פיקוד העורף זה התפקיד שלו, הוא לא גוף חדש שנכנס לתוך המגזר. כשנכנסים מעליהם גופים מרכזיים ומשתמשים בזה בצורה פוליטית או לא נכונה, כשאין את התשובות המקצועיות לדבר, נוצר מה שנוצר. היום, לגופו של עניין, אני חושב שהמצב הוא אחרת לחלוטין. דבר ראשון, המדינה מבינה טוב יותר מה זה הקורונה, וגם כולנו האזרחים מבינים טוב יותר. דבר שני, היום איפשהו זה יסתדר, כי פיקוד העורף שולטת היום מה שלא קרה בהתחלה, ומשרד הבריאות מדבר מול פיקוד העורף בגוף משותף. זה לא היה בהתחלה. אין היום אנשי צבא שנמצאים במקום פיקוד העורף. גם הצבא הבינה שהיא חייבת לנהל את המערך הזה דרך פיקוד העורף, מה שלא היה בגל הראשון. היום העסק מנוהל בצורה טובה יותר. אתם אומרים דבר נכון, משרד הבריאות הוא הגוף המבין ביותר בריאותית, אבל אין לו את המזלג הנכון להשתמש. ואם משרד הבריאות היה בדקה הראשונה, קורא לפיקוד העורף, משתמש איתו בצורה נכונה, עם פיקוד העורף ועם המשטרה המקומית, הכל היה מתנהל בצורה אחרת. אנחנו צריכים לזכור משהו אחד. איבדנו בדרך, כברת דרך ארוכה מאוד, את אמון הציבור, ועל זה אף אחד לא נותן את הדעת. תעזבו את הקורונה, מה קורה עם הבעיות הנפשיות? מה קורה עם הבעיות הכלכליות? ובעיקר, מישהו קרא פה חוטים בין מגזרים, בין המגזר החרדי למגזר הכללי, בין המגזר הערבי, קראו פה עבדות קשות מאוד בדרך. ועל זה אנחנו צריכים לתת את הדעת. ואתם, אם אתם עכשיו מדברים ואומרים את הדבר הנכון, היו פה כמה גופים, היה פה צבא והיה פה פיקוד העורף. הצבא לא הכיר בפיקוד העורף בהתחלה. אני יודע מה אני אומר. המשטרה עבדה בצורה טובה יותר ונכונה יותר. משרד הבריאות בכלל לא הסכים לשמוע על הדבר הזה פיקוד העורף, כי אולי בנט היה שם. אני לא יודע כבר מי היה שם באותו גלגל. אם זה היה עובד מקצועי מהתחלה, משרד הבריאות היה מנצל את פיקוד העורף והמשטרה, והכל היה מסתדר בצורה אחרת, כולל אמון הציבור. יופי, אני רוצה מאוד להודות לכם על שהצטרפתם אלינו, וגם להודות לצופים שהיו איתנו אחר הצהריים. זה המושב האחרון ליום הראשון של הכנס, ואנחנו נמשיך איתו גם מחר, ואנחנו מקווים שתצטרפו אלינו גם מחר. תודה רבה ולהתראות.